גברת, תצאי מהמים, הילד עם הגלגל, הילד עם הגלגל. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגליל? גברת, תצאי מהמים, הילד עם הגלגל, הילד עם הגלגל. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגליל? בחור, תצא מהמים, כמה פעמים אני צריך להגיד לך, הרחצה היום מסוכנת, אדוני. למה אני צריך לריב איתך כל היום? כל היום. מהבוקר אני אומר לך, אדוני, כל היום. סוג של רועי לוי. סוג של רועי לוי. ואז אתה בטירוף, ואז בעלייה, ואתה נגנב, קבל את החרופה, חרופה, ואז אתה בטירוף, ואז בעלייה, ואתה נגנב, קבל את החרופה, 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 ואז אתה נכנס לאיפה פיצוץ מטורף. גברת, תצאי מהמים, הילד עם הגלגל, הילד עם הגלגל. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגליל? גברת, תצאי מהמים, הילד עם הגלגל, הילד עם הגלגל. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגליל? גברת, תצאי מהמים, הילד עם הגלגל, הילד עם הגלגל. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגליל? גברת, תצאי מהמים, הילד עם הגלגל, הילד עם הגלגל. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגליל? קבל את החרופה